אני יוחנן משמע, היום אנחנו נדבר על סדרת רמקולים חדשה של אסטודיו מוניטור. סדרה נקראת XDS. בסדרת הרמקולים הזאת יש רמקולים מעץ, עם גריל מלא מקדימה, בשלושה גדלים, 8 אינץ', 10 אינץ' ו-12 אינץ'. הרמקולים האלה מעולים להתקנות, יש להם סאונד מעולה, ברור, חזק. הרמקולים האלה מגיעים גם עם נקודות עגינה, כמו שאנחנו רואים כאן. גם מגיע עם כוסית להתקנה על זרוע. הרמקולים גם מגיעים עם ידית נסיעה לנוחות ניוד, כניסות ספיקון וכניסות של פורטים. ואופציה נוספת שאפשר להשתמש ברמקולים האלה, הם להשתמש בהם בתור מוניטורים על הבמה. בואו לשמוע, משתמע ושמע.